הילדים הם מרגישים שמשהו הולך לקרות וזה, אבל אנחנו כמה שפחות אנחנו מרחיקים אותם מזה. הם אמרו לך משהו? כן, בטח שם, ומזה, מאמא מתי הולכים להרוס, אמא למה הולכים להרוס, אמא למה הורסים, מה עשינו, מה? אנחנו כעיקרון אין לנו כתובת, אין כתובת. אז חלק מהילדים לומדים בלוד, וגם הם אומרים לנו, אתם שייכים לרמלה, הולכים לרשום אותם ברמלה, אומרים לנו, אתם שייכים ללוד, אז ככה כל הזמן מטרטרים אותנו ממקום למקום. יש פה כפר שנמצא פה, תושבים שלו, חלקם הוא לפני 48, סביב מלא מלא יישובים יהודים שמאפשרים את הקרקע ומאפשרים לעשות כל מיני מניפולציות על השטח בשביל לבנות. זה דבר מצוין, רק לא ברור למה רק בדמש אי אפשר לעשות, וכמובן שזה ברור, זו מדיניות פשוטה, גזענית. אתה באת בקיץ, הוא סביון עכשיו, לעומת החורף. חורף פה אתה לא יכול ללכת, אתה לא יכול ללכת, לא ברגל ולא באוטו, רק מסחריות. אני לא מחפש שגם שלא יהרסו לי, אני מחפש גם חיים.